הרבה השתנה מאז 1967. כדי לחפש מידע היה צריך ללכת לספרייה. טלוויזיה הייתה בשחור לבן, והערוץ הראשון היה רק בחיתוליו. אולם נראה שדבר אחד לא השתנה. ההפגנות נגד הכיבוש. ביום שבת ה-30 במאי, יצאו פעילים לציין 48 שנים לכיבוש שנעשה ב-67. אחרי 48 שנים כבר אמרנו את כל מה שאפשר לומר על הכיבוש. שהוא משחית, שהוא מצמית, שהוא ממית. אחרי 48 שנים אנחנו יודעים היטב איך לתאר את הכיבוש. אנחנו רק עוד לא יודעים איך להפסיק להתייחס אליו כעל גזרת גורל. מה שנותן לי תקווה זה אנשים שנמצאים פה והידיעה שדברים יהיו יותר גרועים ויהיו יותר טובים וכנראה יהיו יותר גרועים שוב, אבל שכל הזמן יש אנשים שפועלים. נכון הוא שהקהל הוא חוזר על עצמו, זאת אומרת רואים אותו בכל מקום, כמעט אותם אנשים, אבל זה חשוב להשמיע את הכל. אני חושבת שהדרך היחידה לשינוי תצמח מכאן מבפנים, אבל תיעזר גם בכוח של הלחץ מבחוץ. אני באמת לא יודעת יותר מה אפשר לעשות, כאילו הפגנות מיצגים, הפגנות בשטחים, מנסים לשנות חוקים, עושים כל מיני דברים. נראה לי שרק לחץ בינלאומי מסיבי יכול לשנות את המצב. אני מאוד מקווה שהחרם הבינלאומי יצליח ויכריח את הממשלה שלנו לקבל איזה שהם החלטות שקצת יקלו על הכיבוש או יסיימו אותו לחלוטין. בהפגנה נכחו פעילים חדשים וותיקים יותר במאבק נגד הכיבוש. אך נראה שביניהם יש מחלוקת על ההישגים שהושגו עד כה. נהיה לא אופנתי, כאילו איכשהו בשלוש שנים האחרונות אני מרגישה שהוא נהיה עוד פחות, כאילו הכיבוש הוא כל הזמן, האנשים נמאס לדבר עליו. היו לנו כמה הצלחות, אי אפשר להגיד שלא. הצלחנו לשים את הנושא של הכיבוש על סדר יום כלשהו, גם בארץ וגם בעולם. המאבק נגד הכיבוש הוא מרגיש לי הרבה פחות מתוקשר, גם במסגרת המלחמות שקרו, ועם זאת הוא נהיה יותר ויותר חשוב ככל שהמצב נהיה יותר ויותר גרוע. אני חושבת שהתנועה נפתחה לגמרי. היום אנחנו מבינים שאנחנו לא תנועה ישראלית, שאנחנו חלק מתנועה שמובלת על ידי פלסטינים. אני חושבת שהקהל הישראלי מגיע יותר גם פעילויות וגם הפגנות. היו כמה מלחמות מאוד מאוד נוראיות ומלאות דם בעזה. אני מרגישה שאנשים נהיו יותר לאומנים ויותר פשיסטים. ככה זה השתנה רק לרע. למרות חילוקי הדעות, על דבר אחד כולם מסכימים. הכיבוש צריך להסתיים. בוא נאחל לכיבוש ביום הולדת ה-48 שלא יחגוג את יום ההולדת הבא. אסור, אסור שיצור מפלצי זה יחגוג את יום הולדת החמישית.